סבבה. לא, זה מתלה, אני רואה פשוט, אין לי מילים להגיד תודה רבה מקרב לב. המלאכים האלה הצילו את הילד, את הנכת שלי. אני הלכתי למות. אין לי מילים, תודה רבה, באמת, השם יברך אתכם. תודה רבה גדולה. שיהיה לכם רק טוב, רק טוב, רק טוב. אני אתפלל כל יום רק את שלכם. אמן. מלאכים, מלאכים.